נעים מאוד, קוראים לי יונתן קוזניץ, וכבר 36 שנים שאני חי ונושם את קרני שומרון. כאן עשיתי את הצעדים הראשונים שלי, כאן גדלתי והתחנכתי בגנים, בבתי הספר ובתנועות הנוער, וכאן גם בחרתי להקים את ביתי ולגדל את 5 ילדיי יחד עם אשתי יעל. גדלתי בבית ציוני, עם הורים שעזבו את כל מה שהיה להם בברזיל ועלו לארץ כדי להגשים את החלום הציוני. את השירות הצבאי שלי עשיתי כלוחם בגצ"ר גולני. פגשתי שם את הפסיפס האנושי המגוון שיש לנו במדינה, ולמדתי איך באמצעות עבודת צוות אמיתית ניתן לכבוש כל יעד. לאחר השחרור סיימתי את לימודי תואר ראשון במשפטים, ובמקביל התחלתי לצבור ניסיון בעולם העסקים. את הניסיון המוניציפלי שלי רכשתי גם כבוגר קורס מנהלי יישובים של תנועת אמנה ומשרד הפנים, ובאופן מעשי כמנכ"ל היישוב מבוא דותן. שם עסקתי רבות בפיתוח היישוב, בנייה ותשתיות, תקציב ורווחת התושבים. ובשנים האחרונות, לצד העיסוק שלי ביזמות ונדל"ן, אני תורם לקהילה בהתנדבות במד"א, בחבר קדישא ובשירות מילואים פעיל בחטיבת חרמון. וכמובן, מאז שקיבלנו מכם את הכוח והאמון לפני 5 שנים, חלק גדול מהזמן שלי מוקדש גם להתנדבות כחבר מליאה, ומתוכם 3 שנים כסגן ראש מועצה. מילאתי שורה של תפקידים נוספים, כחבר הנהלת מתנ"ס, חבר דירקטוריון בחברה הכלכלית וחבר בוועדות השונות של היישוב. אני מחובר לשטח וחי אותו, יודע לרתום, להוביל ולהניע מתוך חיבור משותף למשימה ולערכים. אני איש של אנשים, מאמין בעבודת צוות, ושהדרך הנכונה להתמודד עם אתגרים היא לפרוט אותם למשימות, עד לפתרון מלא מקצה לקצה. והנה משהו שבדרך כלל לא תשמעו בסרטון מהסוג הזה. יש גם דברים שאני פחות טוב בהם, אבל מה שאני כן יודע זה להכיר בזה ולהקיף את עצמי באנשים הנכונים שמשלימים אותי. עבודת צוות במלוא מובן המילה, ומכאן מגיע הכוח שלי, השלם שגדול מסך חלקיו. אני מאמין שפתרון אמיתי ויסודי של בעיות יכול לבוא רק באמצעות הקשבה אמיתית לאנשים ולשטח, ובאמצעות רתימה של כל הגורמים הרלוונטיים לפתרון. אני מאמין בקרני שומרון ובפוטנציאל האדיר שיש לו כיישוב משגשג, מוביל ומרכזי בשומרון. אני מאמין שצריך להעניק ערכים ותוכן לאוכלוסיות המגוונות שיש ביישוב, ובכך להצמיח חיי קהילה איכותיים ומגובשים. אני מאמין שהמועצה כאן כדי לשרת את התושבים ולא להפך. אני מאמין שהגיע הזמן של ההנהגה הצעירה לאחוז את המושכות עם נקודת מבט חדשה ומרעננת ועם הרבה מאוד מרץ, מתוך ערכים של שקיפות, יושרה ובניית תהליכים משותפים. אני מאמין שהגיע הזמן לקחת אחריות. אני כאן כדי לתת חזרה למקום שאני חייב לו כל כך הרבה, לתושבים שלו ולנוף הילדות שהוא העניק לי. ומתוך האהבה הזו אני אמשיך להקדיש את כל הכוח והמרץ שלי יחד עם הנבחרת המצוינת שלנו כדי להפוך את קרני שומרון למקום טוב יותר עבור כולנו. אני קורא לכם לתמוך בי ובסיעת דורות, ויחד נקדם את קרני שומרון לפסגות חדשות.